תשאלו אתכם מי עבר את התהליך המשמעותי ביותר במהלך הסדרה אבטאר כשף האוויר האחרון, יש סיכוי טוב שתגידו צוקו, שההבדל בין האדם שהוא היה בתחילת הסדרה לבין מישהו בסופה הוא הבדל של שמיים וארץ. אבל האמת היא שכל אחת מהת בסדרה עברה תהליך. כולם למדו והשתנו והתבגרו, אבל מסיבה מסוימת כשאנשים מדברים על הסדרה הם נוטים לשכוח מהדמות על שמה היא נקראת. אבטאר אנג, כשף האוויר האחרון. בבקשה, זה הגיבור שלנו, האבטאר. היום נבחן את השינוי שהוא עבר לאורך הסדרה ואת הקונפליקט המרכזי שהתרחש בתוכו, הצורך במציאת איזון בין החלקים השונים שלו, אנג בתור אדם, אנג בתור כשף האוויר האחרון ואנג בתור האבטאר. המון סיפורים על גיבורי על מדברים על מה קורה כשלאדם אחד יש את הכוח והחובה לסחוב על גבו את כל העולם, כמה סבל זה מביא, המחיר שהוא צריך לשלם. לדוגמה, הסיפור של העיר אומלס, עיר אוטופית בה כולם שמחים חוץ מילד אחד שסובל לצורך השגשוג והאושר של העיר. זה מה שהעולם דרש מאנג. זה התחיל בתור ילד, כשהוא גילה כשהוא האבטאר. הנזירים אמרו שבדרך כלל הם היו מחכים עד שהוא בן 16 כדי לספר לו, אבל הם מרגישים שהעולם עומד להצטרך אותו מוקדם יותר, אז הוא חייב להתחיל באימונים עכשיו. מאז הכל השתנה. הוא בילה את רוב זמנו באימונים, ואפילו כשהיה לו זמן פנוי, חבריו לא רצו לשחק איתו יותר כי הם טענו שבתור האבטאר יש לו יתרון לא הוגן. אנג נדרש לוותר על ילדותו כי הוא נולד עם תפקיד, והתפקיד הזה חשוב יותר מכל דבר אחר. הנחמה היחידה שהייתה לו היא המורה שלו ג'יאצו, שדאג שלאנג בתור אדם, בתור ילד, ולא רק בתור המושיע העתידי של העולם. אבל שאר הנזירים לא אהבו את האנושיות והחום שג'יאצו נתן לאנג. הם לא ראו ילד. בגלל זה הם רצו לשלוח אותו למקדש אחר בו אנג יהיה רחוק מכל מה שהכיר ואהב. הנזירים ראו שהעולם עומד לצאת מאיזון, ובגלל זה הם הפרו את האיזון הפנימי של אנג. הם התייחסו אליו כאל כלי, ומשום שאנג נסחף כל כך בכיוון אחד, הולכת ללכת לכיוון ההפוך ולברוח מהבית. זה מה שגרם לו להילכד בקרחון ל100 שנים, מה שגרם לעולם לצאת מאיזון לחלוטין. כשאנחנו פוגשים את אנג בפעם הראשונה, הוא דוחה את היותו האבטאר. אנג מדחיק ומכחיש את זה כי החלק הזה שבו הביא לו רק כאב. למה לא סיפרת לנו שאתה האבטאר? משום אף פעם לא רציתי להיות. אבל אז הגיע קטרה. קטרה שמעה סיפורים על האבטאר כל חייה, על האיש שיכול להציל את העולם. אבל גוד הנזירים, כשהיא מגלה שאנג הוא האבטאר, היא לא מפסיקה לראות אותו בתור אדם. זה מעניין כי היא לא הייתה חייבת להגיב ככה. שבט המים הדרומי סבל ואיבד כל כך הרבה דברים בגלל אומת האש, ואנג לא היה פה כדי לעזור להם. אנג לא היה פה כדי למנוע את הטרגדיה הגדולה ביותר בחייה של קטרה, המוות של אמא שלה, למרות שזה היה התפקיד שלו. אנג זנח את התפקיד שלו וכל העולם סבל מזה, וראינו שיש אנשים, כמו הדייג, שמאשימים אותו בזה. גם קטרה הייתה יכולה להאשים אותו, ובמקום זה הסתכלה על אנג וראתה אדם. היא ראתה ילד כמוה. כשאנחנו פוגשים את אנג, אנחנו רואים ילד שברח בגלל הפחד לאבד ובסוף איבד הכל. את האנשים שהוא אהב, את כל האומה שלו, ואפילו את העולם כפי שהכיר. אנג שייך לתקופה אחרת בזמן, והעולם אליו הוא הגיע הוא שונה לחלוטין. אבל האמפתיה של קטרה כלפיו קשרה אותו לעולם שבו הוא חי עכשיו. קטרה נתנה מקום לרגשות שלו, לרצונות שלו. קטרה יכלה להבין את האובדן שלו כי היא יודעת איך זה מרגיש. בגלל זה, כשהיא החליטה לעזור לאנג להציל את העולם, הוא לא רצה לברוח שוב. קטרה ראתה את אנג בתור ילד, בתור כשף אוויר ובתור האבטאר. וזה מה שנתן לאנג להתחיל במסע שלו כדי להשיב את האיזון לעצמו גם לעולם. אבל במסעו, אנג התמודד עם עוד ועוד מצבים ואנשים שדרשו ממנו את מה שהנזירים דרשו ממנו ויותר. אנשים שדרשו מאנג לוותר על כל מה שעלו למנוע ממנו להציל את העולם וכמה שיותר מהר. ותכלס, אי אפשר באמת להאשים אותם. כבר דורות שילדים גדלו מהר מדי והקריבו את מה שהם רצו בגלל המלחמה. קטרה וסוקה הם הדוגמה המתבקשת, אבל הם לא היחידים. אנחנו פוגשים את הרוש שאביו נלקח על ידי אומת האש. אנחנו פוגשים את ג'ט ולוחמי החופש שאיבדו הכל ועכשיו הם חיים ביערות ומקדישים את חייהם לנקמה במי שפגע בהם. אנחנו פוגשים את המה שנעקרה מהבית שלה ונרכבה בתור אסירה בצינוק תחוב למשך שנים עד שהצליחה לברוח. שלא לדבר על צוקו עצמו שאיבד את אמו, צולק וגורש מביתו, על הדוד שלו שאיבד את בנו החייל, על האנשים שהוא פוגש בדרכו שכל חייהם הוצפו על ידי המלחמה. וכשאנג רואה במו עיניו את כל הסבל הזה, הוא מתחיל להרגיש את המשקל של העולם על כתפיו ואת המשקל שלו על מצפונו. קטרה אומרת לו שמבחינה ריאליסטית, אם הוא לא היה בורח, הוא היה נרצח על ידי אומת האש כמו שאר נוודי האוויר, אבל זה לא מספיק בשביל שאנג יוכל להרפות בתחושת האשמה. כל זה גורם לאנג להבין למה הנזירים דחפו אותו כל כך ולהתחיל לדחוף את עצמו באותו כיוון. זה קשה כי הוא עדיין ילד, כי עדיין יש לו רצונות ופחדים, אבל הוא מנסה.
תמיד היה לו לב טוב, אבל אנג הבין שהוא לא יכול להרשות לעצמו להיות אנוכי, כי בכל פעם שהוא עושה את זה, עוד אנשים נפגעים. אבל אנג לא נדרש לוותר רק על נוחות אישית, אלא גם על התרבות שלו. זה מתחיל בפרק 17, בו אנג פוגש את הממציא ואנשיו. אנג הזדעזע עד עמקי נשמתו מהחילול המוחלט של התרבות שלו. בתור נווד אוויר, הוא רצה לקרוא כל צינור ומכונה שטימאו את המקדש, ובצדק. אבל בתור אבטר, חובתו של אנג הייתה לשים בראש סדרי העדיפויות שלו את האנשים החיים, לא המתים. את האנשים שנמצאים במקדש עכשיו ומשתמשים בו בתור מקלט, ולא את אלה שכבר לא יכולים להשתמש בו יותר. זה לא הוגן, והממציא לא היה חייב להסתייחס בזלזול כזה כלפי המקום בו הוא חי ואנשים שהיו בו לפניו, אבל במצב בו הם היו באותו פרק, כשאומת האש ניסתה להרוג את כולם, אנג לא היה יכול להתמקד בזה. במקום זה, הוא התמקד בלהניס את אומת האש ובלהציל את הממציא ואנשיו. אבל מה קורה כשבאמת מוציאים את אנג מאבטר אנג? זה בדיוק מה שקורה במצב האבטר. אנג מאבד שליטה על עצמו, הרגשות שלו והפעולות שלו, והופך למכונה חסרת רחמים שכל מטרתה היא להשמיד עד שחוסר הצדק יתוקן. אנג אפילו לא זוכר מה הוא עושה כשבמצב אבטר. ואז מגיע גנרל פונג בפרק 21, ומבחינתו ומבחינת כל האנשים שהוא מייצג, אם הם היו יכולים להוציא את הכוחות הקוסמיים מהגוף של הילד בזה 12 הזה, ולהשתמש בהם בעצמם כדי לסיים את המלחמה היום, הם היו עושים את זה בלי למצמץ. אז הוא מנסה לעשות בדיוק את זה, אבל אז הסדרה שוב מראה לנו מה קורה כשאנג מפר את האיזון בין החלקים השונים שבו. קודם כל, האנשים שאוהבים אותו בתור אדם דואגים לו, וזה מכאיב לראות אותו ודוחף את עצמו כל כך חזק. ודבר שני, בלי אנג בשליטה, מצב האבטר הרסני מדי. כשרוח היה משתמשה בו בפרק 19, הנקמה שלה גבתה מאות חיים, ומי יודע מתי היא הייתה מפסיקה אם יואל לא הייתה מקריבה את עצמה. וגם בפרק 21, אנג כמעט הורג את כל צבאו של הגנרל פונק. כאן הסדרה אומרת לאנג, זה מה שקורה כשאתה מנסה להיות רק האבטר. ובנוסף על כך, מצב האבטר לא מבדיל בין מצוקה פנימית לסכנה חיצונית. אם אנג נדחק לפינה והרגשות שלו סוערים, מצב האבטר מופעל. וזה גורם לכך שאם אנג מרגיש משהו חזק מדי, הוא עלול להשמיד את כל מה שנמצא בסביבתו, אפילו את האנשים שהוא אוהב. וזה גרם לאנג לפחד להרגיש. אחרי שאפה נכתב במדבר, אנג מאבד שליטה לחלוטין. הוא נכנס למצב האבטר וכמעט הורג את כל כשפי החול, ורק קטרה מצליחה להרגיע אותו. אבל אפילו אז, אנג לא מצליח לתפקד. החבורה הייתה עבודה במדבר, והוא כל כך אבל וכועס שהוא אפילו לא מתמקד בלנסות לצאת מהמדבר בחיים. הוא פשוט מתפרק. ושוב אנחנו רואים, אנג לא באיזון. הוא נותן לרגשות שלו לשלוט בו, וזה פוגע בו ובכולם. אבל אחרי שהם יצאו מהמדבר, אנג רואה את הנזק ומחליט שהפתרון הולכת לקיצון השני ולא להרגיש בכלל. מקודם אנג התמקד רק ברגש, אבל עכשיו הוא מתמקד רק במשימה. אפילו קטרה לא מצליחה לגרום לו לחזור לעצמו. אחרי שהוא רואה את לידתה של התינוקת תקווה ואת האהבה של ההורים שלה כלפיה, המחסום שהוא שם על הרגשות שלו נפרץ והוא מצליח להגיע שוב לאיזון בריא, להרגיש את האהבה שיש לו בלב כלפי אפה, ואת הרצון להציל אותו, ולא רק את הכאב הזה שהוא נלקח. ואז אנג מגיע לגורו. גורו פטיק רוצה לעזור לאנג להגיע להערה רוחנית במטרה לשלוט במצב האבטר. הוא טוען שהדרך לעשות זאת היא לפתוח את הצ'קרות שלו, מרכזי האנרגיה שנמצאים בגוף הפיזי. גורו פטיק טוען שאנג צריך לשחרר את החסמים שמכבידים על נשמתו ומונעים ממנו מלהיות אחד עם היקום. חסמים כמו פחד, אשמה, בושה, שקרים וקשרים רשמיים. היכולת להרפות מכל הכאב שהכביד על אנג הופכת את ראשו לצלול יותר ונותנת לו שלווה, אבל פתיחת הצ'קרה האחרונה לא נותנת לו את אותה תחושה. גורו פטיק רוצה שאנג ירפא מכל מה שקושר אותו לעולם הזה, כולל את קטרה. וכאן הטענה שלו מתפרקת. הרי תפקידו של אנג הוא להציל את העולם, אבל עכשיו הוא צריך להתנתק עם מה שקושר אותו אליו. גורו פטיק הוא אדם שוויתר על מה שקושר את עצמו לעולם הזה כדי להגיע להערה רוחנית. אין לו דבר מלבד הבגדים של גופו, ונראה שהוא מבלה את רוב זמנו לבד, במדיטציה. זה הגיוני שהוא יגיד לאנג שזאת הדרך להערה רוחנית, ובכך לשליטה במצב האבטר. אבל אפילו אירו, אחד האנשים הרוחניים ביותר בסדרה, תומך בבחירתו של אנג באהבה. וכשאנג מדבר עם אבטר יאנג צ'אן, היא אומרת לו, נוודי אוויר רבים וחכמים ניתקו את עצמם, והגיעו להערה רוחנית, אבל האבטר לא יכול לעשות את זה, משום שחובתה של נשמתך היא לעולם. אני אחזור לזה אחר כך, אבל כרגע הנקודה היא שגורו פטיק טעה כשהוא אמר לאנג שזו הדרך לשלוט במצב האבטר. הרי ראינו כמה וכמה אבטרים שונים שהתאהבו והקימו משפחות, ונראה שכולם הצליחו לשלוט במצב האבטר.
למרות שנראה שבסוף העונה השנייה אנג הרפא מקטרה ונכנס למצב האבטר, אפילו לא גילינו אם הוא באמת יכול לשתות בו עכשיו, כי ברגע שהוא נכנס למצב האבטר, אזורה הכתה בו בברק וחסמה לו שוב את הצ'קר בצורה פיזית, לא נפשית, ובכך מנעה ממנו להיכנס למצב אבטר שוב. אחרי סופה של העונה השנייה, אנג חוזר להכרה אחרי כמה שבועות ומגלה כמה דברים. 1. הוא מגלה שכל העולם חושב שהוא מת. 2. הוא מגלה שתוכנית הפלישה להצלת העולם מסתמכת על זה. אנג נפגע מזה מכמה סיבות. הוא שונא את זה שהוא נכשל שוב. בשלב הזה לאנג כבר יש מחויבות חזקה כלפי העולם ויודע שהוא סמל התקווה שלהם. הוא נזכר בכל מי שהוא פגש בדרכו ומדמיין לעצמו איך הם בטח מרגישים עכשיו כשבאסינג סל נכבשה וכולם בטוחים שהוא מת. איך הם מסתדרים בלי האבטר, המקור שלהם לתקווה. בנוסף, אנג חושב על החברים שלו. הרי בסוף העונה השנייה כשהם היו מוקפים ובמיעוט, הוא נכנס למצב האבטר כדי להציל אותם, אבל בסוף הוא היה זה שנזקק להצלה והם היו צריכים לסגת. כמעט בכל סיפור על גיבור, הגיבור מגיע למסקנה שהוא חייב להשלים את המשימה שלו לבד, לא משנה מה יקרה לו, כי אם אנשים אחרים ילחמו לצידו, הם עלולים להיפגע. אנג שוב יוצא מאיזון, הוא הולך יותר מדי לכיוון האבטר, הוא מחליט שהוא חייב להביס את שליט האש בעצמו. עכשיו, למרות שהוא עדיין מתאושש מפציעה שכמעט הרגה אותו, ובנוסף על כך, אחת הסיבות שמניעות את אנג על פעולה זו היא אגו. העובדה שהוא נכשל בבאסינג סל פוגעת בגאווה האישית שלו. זו שהוא צריך להסתיר את קיומו ואת החצים שלו פוגעת בגאווה שלו בתור כשף אוויר ובתור האבטר. זה שהוא היה צריך להסתמך על החברים שלו כדי להציל אותו, כשהוא זה שהיה צריך להציל אותם גורם לו להרגיש חסר אונים. אנג יוצא לבדו מתוך גאווה בהיותו האבטר, אבל כפי שאירו אמר, גאווה היא לא ההפך מבושה, אלא המקור שלה. ומה התוצאה? כמעט מת, שוב, והוא משאיר אחריו את קטרה, בוכה ונפקדת, כי היא הייתה לצידו כל הזמן, מההתחלה. הם היו אמורים לעשות את זה ביחד, אבל הוא השאיר אותה מאחור. אנג הזניח את החלק האנושי שבו, וכך הוא פגע גם בעצמו וגם במי שהוא אהב. אבל רוגו ויואה באים ועוזרים להקל על תחושת הבושה. רוגו לוקח אחריות על כישלונו למנוע את המלחמה, הוא מכיר בעובדה שאנג סוחב על כתפיו עול כבד ולא הוגן, וכשאנג מרפא מהבושה, הוא מרפא גם מהגאווה שלו, הוא מסכים להסתיר את הקעקועים שלו ולהצטרף לחבריו בתוכנית הפלישה. אנג עושה עוד דבר בסוף הפרק הזה, הוא שורף את שאריות הדאון שלו בידיעה שהוא עלול להזכיר את קיומו. למרות שכרגע אנג נמצא באיזון יחסי בין האדם לבין האבטר שבו, החלק שבו שהוא כשף אוויר סובל קשות. הוא איבד את כל אנשיו, בגדיו המסורתיים נקראו, הייתה תקופה בה הוא איבד את הביזון שלו והיצור היחיד שזוכר את מה שהוא זוכר מכשפי האוויר. הוא גידל שיער, כיסה את הקעקועים ונפטר מהדאון שלו. בפרק שבו הוא מגיע לבית ספר לכשפי אש, הוא נאלץ לשתוק בזמן שהמורה מלמדת את התלמידים היסטוריה מעוותת על אנשיו. הזמן עובר והחבורה נמצאת כמה ימים לפני הפלישה. הלחץ של מה שאנג חושב שעומד להיות הקרב הסופי משפיע עליו והוא לא מצליח לישון. הוא חולם סיוטים וחלומות טרופים שנובעים מהפחד שלו להיכשל שוב. אבל החברים שלו נמצאים שם בשבילו ושוב מזכירים לו שהוא לא יהיה לבד. אנג נזכר שוב שהוא לא רק האבטר, הוא גם אדם. אדם עם חברים שאוהבים אותו ודואגים לו ולא יתנו לו להילחם לבד. יום הפלישה מגיע ואנג מרגיש מעולה. הוא מגלח את שערו ומתקן את בגדיו המסורתיים. חברו תאו אפילו מכין לו דאון חדש. הוא עדיין פוחד, אבל יש בו גם מספיק אומץ כדי לעשות את מה שצריך. הוא מביט בקטרה פעם אחרונה, הוא מרגיש שאם הוא לא עומד לחזור, מוטב שלפחות ייתן לו לדעת מה הוא מרגיש כלפיה, ועד כמה היא חשובה לו. ואז, בלי מילה נוספת, הוא מתקדם לכיוון הארמון. רק שאין שם אף אחד. מבחינה לילתית, זה כי אזורה גילתה על תוכנית הפלישה אחרי ששמעה עליה ממלך האדמה והכינה את כולם מראש, אבל מבחינתנו כצופים, זה כי יש עוד דברים שהתנועות צריכות לעבור לפני הקרב הסופי. צוקו צריך לעמוד מול אביו, להשלים את הדור ולהצטרף לחבורה, ואנג אפילו לא באמת לגמרי באיזון. הוא לא יודע כשפות אש עדיין והוא פוחד מפני ללמוד אותה. אפילו כשהגורו ניסה ללמד אותו לקבל את היותו כשף אש, החסמים לו נעלמו לחלוטין. המסע להתמחות בארבעת היסודות הוא משל המסע פנימי של אנג להגעה לאיזון, כשכל יסוד מלמד אותו משהו אחר על העולם ועל עצמו, אבל המסע הזה לא הושלם עדיין. כשצוקו מגיע, אנג מוצא את הפתרון לפחות לבעיה הזו. צוקו ואנג תמיד היו שני צדדים של אותו מטבע. הילד שנועד להביס את שליט האש ובנו של אותו שליט אש, כשף האוויר האחרון ויורש העצר שלו מה שהכחילה את כל כשפי האוויר. שני בנים עם סימנים על האור שמראים לכולם מי הם ומאיפה הם באו, אבל אנג שאל את צוקו פעם, אם היינו מכירים אז, היינו יכולים להיות חברים, לא?
צוקו חיוני להשבת האיזון לעולם, כי בתור היורש החוקי של אומת האש, הוא מישהו שהאומה תקבל עליה בתור שליט, אך הוא גם אדם חכם, חזק ורחום מספיק כדי להכריז על סיום המלחמה, ולהוביל את עמו לעידן חדש של שלום. אבל צוקו הוא גם חיוני להשבת האיזון של אנג עצמו. אנג כבר קיבל על עצמו את תפקידו בתור האבטר, אבל לא את כל מה שהוא מכיל. הוא לא קיבל על עצמו את כשפות האש. ומי יכול להאשים אותו? אש לקחה ממנו את כל מי שאהב פעם, ובפעם היחידה בו הוא ניסה להשתמש בו בעצמו, היא פגעה במי שהוא אוהב עכשיו. אנג וצוקו שניהם היו צריכים לצאת למסע ביחד כדי להבין שגם האש היא מטבע עם שני צדדים, שהיא יכולה להיות כלי של הרס, אבל גם מקור חום וחיים. בזמן ששניהם עלו על ההר, הם היו הפכים. הלהבה של צוקו הייתה גדולה מדי כי הוא תמיד נהג לקשף אש מתוך זעם ואגרסיביות, אבל הלהבה של אנג הייתה קטנה מדי כי הוא עדיין פחד מאש. אבל כשהם רקדו ביחד על הפסגה, הם השלימו אחד את השני. שניהם הגיעו לאותו המקום עם אותה מטרה, והם עשו את זה בתור חברים. בגלל זה, הדרקונים גילו להם את הסוד לקשפות אש אמיתית ועזרו להם להתגבר על הפגמים שלהם. וכך, אנג למד את 4 היסודות. אז זהו, נכון? הכל מוכן, אנג יכול להתמודד מול שליט האש. ובדיוק בזמן, כי כוכב השביט עומד להגיע ואוזי מתכנן להשתמש בו כדי להחריב את כל ממלכת האדמה עד היסוד. אז זהו, יאללה, הגיע הזמן להתכונן לקרב הסופי. החברים של אנג ילכו בו מאחור והתמודדו עם אזולה והצבא, ואנג יתמודד מול שליט האש. הוא ילחם בו, יביס אותו, והוא לא יכול לעשות את זה. היי אנג, בלי להעליב, אבל אולי צריך לחשוב על מה בדיוק אתה מתכנן לעשות עם שליט האש לפני שהגענו לנקודה הזאת, לא? טוב נו, אני יודעת שאתה מעדיף יותר להתחמק מדברים קשים מאשר להתמודד איתם ראש בראש. אבל אתה כבר לא אותו ילד שהיית בתחילת הסדרה. אתה יודע איך לעמוד על שלך בלי להתחמק יותר, ואיך לא לברוח אפילו כשאתה פוחד. אז ברור שמה שהוא החליט לעשות אחרי שהבעיה הזאת הציגה את עצמה, היא לברוח. טוב, זה לא ממש הוגן מצידי להגיד את זה. אנג לא ידע שהאיש שהוא החליט לבקר בו חי ויכול לזוז, והוא מעולם לא תכנן לדרוש את הקרב. החברים שלו נלחצו בהתחלה, אבל הם מאמינים באנג, אז הם ובמיוחד קטרה ידעו שהוא יהיה שם כשהם יצטרכו אותו. אנג מתעורר בבוקר, מבין שהאיש שהוא נמצא בו לא במקום שבו הוא היה קודם וקצת נלחץ. לפחות כמו הוא עדיין פה, גם אם הוא לא ממש יכול לתת עצות. אנג חושב קצת ומבין שיש אנשים שהוא יכול לשאול בעצתם, האבטרים הקודמים. קצת מוזר שהוא לא הצליח ליצור איתם קשר בצורה כזאת קודם. כל פעם שאחד מהגלגולים הקודמים שלו יצר איתו קשר זה היה בתנאים שלו, לא של אנג. ועכשיו הוא פשוט יכול להתרכז ולזמן אותם. אולי זה בשל טבעו הרוחני של הצבריה שהוא נמצא עליו, או כי אנג התחזק מבחינה רוחנית מספיק לכל אורך הסדרה, ועכשיו דברים שהיו קשים לו פעם באים לו באופן טבעי. בכל אופן, הוא שואל 4 אבטרים שואלים מה הוא צריך לעשות בקשר לשליט האש, ואף אחד מהם לא ממש אומר לו תהרוג אותו, אבל אף אחד מהם גם לא חושב שיש דרך אחרת להתמודד עם שליט האש. לא נשמע שהם גם רצו לנסות למצוא דרך אחרת. בקיצור, הם אמרו לו מה שאמרו לו כל הסדרה. לאף אחד לא אכפת מה אתה רוצה, מה אתה חושב, מה אתה מרגיש ומה אתה צריך להקריב. גורל העולם חשוב יותר מהכל, אז אם מה שאתה רוצה עומד בדרך של מה שאתה צריך לעשות, תתמודד. אפילו החברים של אנג והאנשים הקרובים אליו ביותר לא יכלו לעזור לו בזה. אבל אנג כשף אוויר, ומבחינה אידיאולוגית ומבחינה תרבותית, הערכים שלו לא נתנו לו לקחת חיי אדם. הוא חשב שיאנג צ'אן, האבטרית כשפית האוויר שהייתה לפניו, תוכל להבין את הדילמה שלו, אבל אפילו היא אמרה, החוכמה שלי אליך היא זו. החובה שלך קוראת לך להקריב את הצרכים הרוחניים שלך, ולעשות כל מה שצריך כדי להגן על העולם. אמרתי לכם שאחזור לדבר עליה, נכון? יאנג צ'אן צודקת שבתור האבטר, חובתו של אנג היא קודם כל העולם, אבל אנג הוא לא רק האבטר. כמו שכבר אמרתי המון פעמים, הוא גם אדם וגם כשף אוויר, ולא רק כשף אוויר, אלא כשף האוויר האחרון. כלומר, שאם האנג יפסיק להיות כשף אוויר ומבד אוויר, התרבות שלו תיכחד לחלוטין, וכמו שכבר אמרתי, הוא נאלץ להקריב כל כך הרבה ממנה עד עכשיו. אנג הצליח להתמודד עם אובדן אנשיו, עם העובדה שהעולם שכח מהם ועם הרס המקדשים שלהם, משום שהפילוסופיה של הנזירים תמיד הייתה על חשיבותה של הרוח מעל החומר. החשיבות של הערכים של נוודי האוויר היא מעל הכל. אם אנג היה מוותר על הערכים האלה, זה שהוא יכול להזיז אוויר מפה לשם לא היה משנה יותר. כשפי האוויר היו נכחדים באמת, כי אנג, האדם האחרון מהתרבות שלהם, היה מפנה את גבו אליה. למזלנו, פה הגיע צו האריה הענק. לאחר השיחה עם צו האריה הענק, אנג באמת מוכן והקרב הסופי מתחיל.
בחלק הראשון בקרב, אנג נמצא במגננה, הוא בעיקר מגן על עצמו, וגם כשיש לו הזדמנות לתקוף, הוא יודע שתקיפה כזאת תהיה קטלנית, והוא לא מסוגל לגרום לעצמו לקחת חיים. החלק השני של הקרב מתחיל אחרי שאבן פוגעת לאנג בקרב בדיוק בנקודה בה הברק של הזולה חסם לו את הצ'קרה הפיזית, ואנג סוף סוף מצליח להיכנס שוב למצב האבטר. אבל הוא עדיין לא יכול לשלוט בו. כמו בימים הקודמות בסדרה, אנג הוא בעל חוטים של האבטרים הקודמים ושל היקום עצמו. הם מדברים מפי ועומדים להנחית דרכו צדק אלוהי על האיש שהחליט שהיקום צריך להישמע לפקודותיו. אנג מתחזק בעשרות מונים ומחשף את כל האלמנטים בצורה מושלמת. הוא מצמיד את עוזי למקום ועומד להנחית את המכה הסופית. אבל הוא מסרב. ואז אנג, מיוזמתו בלבד, מצליח לצאת במצב האבטר. הוא מצליח לעמוד מול כל הגלגולים הקודמים שלו ולהגיד להם, זה הקרב שלי. הוא עומד איתן בערכים שלו, יציב יותר מסלע כמו שטוב לימדה אותו, ונשאר בלתי ניתן להזזה. עוזי רואה את הרחמים של אנג וצוחק, הוא רואה אותם כסימן לחולשה, אבל האמת היא שבנקודה זו, אנג חזק יותר משהיה אי פעם ויותר חזק מכל אחד אחר בעולם. אז הוא מוכיח את זה. הצו האריה הענק לימד אותו כשפות אנרגיה, אבל היא עובדת רק אם האנרגיה שלך בלתי ניתנת לכישוף. וזו בדיוק האנרגיה של אנג. הוא מצליח לעשות דבר שלא נעשה כבר אלפי שנים, לקחת לעוזרי את הכשפות. ככה הוא מצליח להביס אותו מבלי להרוג אותו. הניצחון של אנג על עוזרי, אפילו יותר משהוא היה ניצחון פיזי בקרב, היה ניצחון של האידיאולוגיה של אנג ושל כל נוודי האוויר על האידיאולוגיה של האיש שהחריב אותם וממשיכו. הסדרה הזאת אמרה לנו פעם אחר פעם שאנג הוא היחיד שיכול להביס את עוזרי ולהחזיר איזון לעולם, ובסוף הקרב הזה סוף סוף הבנו למה. מלבד הבחינה הפיזית שעוזרי הוא אחד האנשים החזקים ביותר בעולם, ושיש בסוף שרק מאסטר של כל ארבעת האלמנטים פלוס כוחות רוחניים יכול להביס אותו. מלבד הבחינה הסמלית שאירו ציין שהעולם יקבל את סוף המלחמה רק אם האבטר עצמו יהיה זה שיביא לסופה. עכשיו אנחנו יודעים למה אנג עצמו הוא האדם היחיד שהיה מסוגל לעשות את זה. כי אנג סיים את המלחמה בדרך שלו, אפילו אחרי שהוא היה חייב להקריב כל כך הרבה מעצמו, הוא סירב להקריב את העקרונות שלו. היו הרבה אבטרים לפניו, והם כנראה היו מתמודדים במצב אחרת, אבל אנג הוא לא רק האבטר, הוא כשף האוויר האחרון, והוא אדם בפני עצמו. בעולם שאנג התחיל לבנות, אף אחד לא יהיה חייב להרוג, וכוח לא יהיה מה שיחליט מה שוויו של מישהו. לא כל עוד זה תלוי בו. בנוסף, ככה אף אחד לעומת האש לא יוכל להפוך אותו לקדוש. הוא לא נהרג בקרב למען העם שלו, הוא הופשט מכוחו ונזרק להירקב בכלא. מי שמאמין באידיאולוגיה שלו שהכוח הוא זה שקובע את הערך שלך, יתייחס אליו בזלזול, והוא עצמו כנראה יחשוב שהעונש הזה גרוע אפילו יותר ממוות. אנג סוף סוף הצליח להגיע לאיזון מושלם של כל החלקים שבו, ובכך הצליח להביא איזון לעולם. בפרק האחרון של הסדרה, ובפעם האחרונה שאנחנו רואים אותו, אנג האבטר, אנג כשף האוויר האחרון ואנג האדם, כולם מתקיימים בו בנחת, והוא סוף סוף מוצא שלווה.